בכבוד הרב שמואל. ברכה ליוסף על אמא בן נדיה. ישלחו ברכה והצלחה בכל מעשי ידיו, כל אשר יפנה יסכיל ויצליח, ותשרה ברכה במעשיו, יזכה לאורך ימים שנות חיים בטוב ובנעימים, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. ולרבנית רחל יפרח. רבנית רחל יפרח בת? היא עושה הרבה זיכוי רבים, שהרב ייתן לה ברכה, ולעילוי נשמת בנה. לעילוי נשמת בנה. שהקדוש ברוך הוא יתמנה לכם עליה, להרפתה וחזקה, ותזכה לאורך ימים שנות חיים בטוב ובנעימים, כל אשר יפנה תשכיל ותצליח, תזכה להגדיל תורה ולהאדירה, חפץ השם בידה יצליח, ותזכה לאורך ימים שנות חיים בטוב ובנעימים, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. כן. נמשיך את ההלכות של ההכנות לשבת. יש מצווה לנקות את הבית לכבוד שבת, לשטוף את הבית, לטטות את הבית לכבוד שבת. חלק מההכנות לשבת זה שאדם מנקה את הבית, שוטף את הרצפה לכבוד שבת. גם את בית הכנסת יש מצווה לשטוף ולנקות לכבוד שבת. כל זה זה עניין של כבוד בית השם. אם מנקים את בית הכנסת, זה דבר גדול מאוד, זה זכות גדולה מאוד. ידוע שראשי עליו השלום זכה להיות ראשי. ראשי, כולם יודעים כל הפירוש של כל התורה הקדושה וכל החמישה חומשי תורה, כל התלמוד בבלי, כל התנ"ך, יש לנו פירוש של ראשי. ידוע מספרים איך זכה ראשי לצאת ראשי. רבן של כל ישראל זכה לכתוב פירוש על כל התורה כולה. אז מספרים שאבא שלו היה מגיע כל יום שישי לבית הכנסת והיה מנקה את המדרגות שלפני ארון הקודש. היה מנקה אותם עם הזקן שלו. היה לו זקן ארוך, היה משתמש עם הזקן כמו מטטה, לנקות את בית השם. אז כיוון שהוא היה מקפיד לכבד את בית השם, זכה שיצא לו בן גדול כזה כמו ראשי. אז בידי מי שמנקה את בית הכנסת, דואג לכבוד בית השם, מעלתו גדולה מאוד. בפרט אם הוא עושה את זה לכבוד שבת קודש, גם כן דבר גדול מאוד. כמו שאדם בבית שלו צריך לנקות את הבית, להכין את הבית שיהיה נקי, נקי ומצוחצח לכבוד שבת. גם הסדינים בבית, המפות בבית, כל זה גם כן צריך, יש מצווה לאדם להחליף לכבוד שבת. זה חלק מההכנה לשבת קודש. יש עוד דבר שכתוב, שאדם צריך להשתדל, אם יש לו אפשרות שיהיה לו בבית, יהיה לו בבית הדסים, או מיני בסמים, עצה בסמים, מסווה בסמים, כך הוא יוכל להרוויח 100 ברכות. מפעם לפעם, בבוקר, בצהריים, ידוע שהרב עובדיה זכר צדיק קדוש לברכה, מאוד מקפיד על זה. הוא היה סופר, לפעמים היו שומעים אותו, מריח בסמים 79, 80. כל הזמן היה לפי ספירה, היה סופר בדיוק איזה מספר שהוא אוכל. זה היה מאוד מקפיד על זה, כי הגמרא אומרת שבזמן דוד המלך הייתה מגפה. וכדי לעצור את המגפה, דוד המלך תיקן שיברכו 100 ברכות. והוא למד את זה מהפסוק, מה השם אלוקיך שואל מאימך. אל תקרי מה, אלא 100. שאדם שמברך 100 ברכות, סגולה להינצל מכל המחלות, מכל המגפות. אז בשבת קודש חסר לנו 100 ברכות. כיוון שביום חול יש לך 18 ברכות, 19 ברכות בתפילת העמידה. 19 ברכות בתפילת העמידה כפול 3, כמעט הגעת ל-60. אז ככה מה שנקרא בקלות, אתה כבר את הרוב הצלחת להגיע, תוסיף לך את כל ברכות השחר, תוסיף לך ברכת המזון, אדם שמברך, בקלות אפשר להגיע ל-100. אבל בשבת, יש לך בסך הכל, אמנם יש לך 4 תפילות, אבל בכל ה-4 יש לך, בכל תפילה יש לך 7 ברכות. אז זה ממש, הגעת לפחות ממחצית. מוסף. גם מוסף, גם 7 ברכות. גם מוסף. גם מוסף, הגעת בסך הכל 4 תפילות, 4 כפול 7, הגעת ל-28 ברכות. שזה ממש דליל מאוד. אם לא שאדם, חוץ ממה שאדם אוכל סעודות שבת, אבל גם כן עדיין זה לא מספיק. אז כתוב בגמרא שאדם צריך להשתדל, הגמרא אומרת שהיו חכמים בזמן הגמרא, שהיו מקפידים לברך על כל מיני מיני מגדנות, לוקחים איזה ממתק או איזה משהו שמברכים עליו מזונות, או איזה פרי, בורא פרי העץ, שהכל, וככה היו מרוויחים את המגיעים למאה ברכות. היה יהודי בבני ברק, נפטר לפני חודש ימים, היה מקפיד, היה מגיע לבית הכנסת, בליל שבת, היה מקפיד להביא קנקן עם מים, שיש בו בסמים, של עצה בסמים, ועוד קנקן שני של עשבה בסמים. ההבדל בין זה לזה, על מה מברכים עצה, על מה מברכים עשבה, מה שהשורש שלו הוא חזק, אז מברכים עליו עצה, הוא עץ. מה שהשורש שלו הוא רך, מברכים עליו עשבה בסמים.
אז הוא היה מקפיד להביא לבית הכנסת, בחוב רבי עקיבא, בית הכנסת איפה שמתפלל הרב בעדני שיהיה בריא, אז הוא היה מקפיד להביא שם כל שבת אחרי התפילה, היה עומד בכניסה, כל אחד שהיה יוצא מבית הכנסת היה נותן לו לברך, ואחר כך היה מסיים את זה, היה הולך לרבי עקיבא פינת השומר, עומד שם ברחוב, כל העוברים ושבים ככה, איזה חצי שעה, שעה עומד שם, כל העוברים ושבים, אנשים חוזרים לבית הכנסת, מזכה אותם שיברכו. ככה היה מקפיד כל שבת ושבת. ונפטר לפני חודש ימים בגיל 100. זה כנגד 100 ברכות, שהיה מזכה את האנשים שיברכו בשבת, לזכות אותם, להוסיף עוד שתי ברכות, זה דבר גדול מאוד, מעלתו גדולה מאוד. אז ככה כתוב הגמרא אומרת שביום שבת אדם צריך להשתדל לקחת מיני פירות, מיני מגדנות, כדי להספיק את המאה ברכות שחסרים, למרות כל מה שהם מתפללים, ולמרות כל הברכות שמברכים, הברכות הקבועות, עדיין לא מגיעים למאה, אז גם זה אדם צריך להקפיד ביום שבת, למצוא כל מיני הזדמנויות כדי להגיע לסכום הזה של מאה ברכות. יש עוד הלכה, אסור בערב שבת, אסור לאדם לקבוע סעודה. לקבוע סעודה פירוש הדבר, נטילת ידיים על לחם, אסור בכל יום שישי, מהבוקר עד כניסת שבת. אלא אם כן, אדם רגיל בכל יום לאכול ארוחת בוקר. אז אדם נוטל ידיים, אז מותר לו לצורך סעודה. אבל מתשע שעות ומעלה, זאת אומרת, השעות שסמוכות לפני כניסת שבת, שם כבר אסור לאדם לקבוע סעודה. אדם צריך להשתדל, בערך בסביבות עכשיו השעון הזה, בסביבות השעה 4, משהו כזה, אדם צריך כבר להימנע מקביעות סעודה. לאכול פירות, אורז, קצת מיני מזונות, זה מותר, אבל קביעות סעודה, נטילת ידיים, זה אסור. הגמרא אומרת... לאכול לא אוכל, בלי לחם. לאכול בלי לחם מותר, כן, לאכול בלי לחם מותר. הגמרא אומרת שהיו שתי משפחות בירושלים. ככה מספר את הגמרא מסכת גיטין. שתי משפחות היו בירושלים, משפחה אחת הייתה קובעת סעודה ביום שבת בשעה שהייתה דרשה. היה מקובל אצלהם שבשבת בצהריים הייתה דרשה וכל השכונה כולם היו מגיעים לבית הכנסת לשמוע את הדרשה, והייתה משפחה שהייתה באופן קבוע נעדרים מהדרשה, היו יושבים באותו זמן עושים סעודה, זה הזמן שלהם, כולם ידעו להתארגן לבוא לבית הכנסת בשעת הדרשה, לאכול בזמן שצריך לאכול כדי להספיק את הדרשה, והם היו יושבים ואוכלים בשעה שהיה דרשה בבית הכנסת, היו יושבים ואוכלים. משפחה שנייה הייתה בירושלים, שהיו קובעים סעודה בערב שבת, בזמן האיסור, הם אמרנו שזמן האיסור זה בערך בשעה 4, בשעה 5, אתה רואה אותם מתיישבים, עושים סעודה, לפני שבת, קובעים סעודה. אומרת הגמרא, שני המשפחות על זה, יש בזה בעיה, כיוון שאם הם אוכלים עכשיו בערב שבת, תחשוב, בן אדם אוכל לך בשעה 5-6, חוזר, הולך לבית הכנסת תפילת ערבית, חוזר הביתה, מה הוא מסוגל כבר להכניס את הפה שלו? פלג המנחה. פלג המנחה זה בסדר. זה מצוין. בטח, כי זה כבר שבת. מבחינתך, אחרי שהתפללת את תפילת המנחה ותפילת ערבית בפלג המנחה, כבר מבחינתך זה סעודת שבת. זה כבר סעודת שבת, כן. לא הזמן. כן, לא הזמן, תפילה. כן, זה סעודת שבת כבר נקרא. כן, זה לא רמז, זה לא צהריים, אתה קורא לזה צהריים. כן, כן. זה עונש חמור המשפחות. זה עונש חמור, מה אומרת? כן. כן, עכשיו זה בערך בסביבות... לא, זה בסביבות... התפילת... הם מתחילים את התפילה, יש לפי דעת הבן איש חי, תחילת התפילה, עכשיו, לפי השעון הזה, תחילת תפילת ערבית של שבת, זאת אומרת, קבלת שבת, הם עושים בשש וחצי. זה בשש וחצי, זה לפי הבן איש חי. יש דעה שחולקת על הבן איש חי, שהם אומרים, יוצא בסביבות שש ורבע. זה הכי מוקדם. שש ורבע. שש ועשרה, שש ורבע, מתחילים ערבית. הוא חוזר הביתה אחרי ערבית, זה בסביבות שש וחצי, רבע לשבע. זה בערך שעה, שעה ומשהו לפני השקיעה. אפשר לקבוע סעודה. אפשר לקבוע סעודה, רק כתוב שגם אותם אלה שאוכלים, מתפנים פלג המנחה ואוכלים סעודה מוקדם, כדאי שיאכלו משהו שכזית לחם אחרי השקיעה. זאת אומרת, הסעודה מתחילה ברבע לשבע, השקיעה בעשרה לשמונה, הסעודה בדרך כלל, סעודת ליל שבת, היא לפחות שעה. לפחות שעה, אז בסיום הסעודה, בשעה 8 בערך, שישתדלו לאכול משהו, איזה כזית לחם,
כדי שיהיה סעודה גם בלילה ממש, למרות שאפשר להתחיל כבר את הסעודה קודם. אז כתוב הגמרא אומרת ששני המשפחות הללו, אומרת הגמרא, שתיהם נעקרו. זאת אומרת, נעלמו מן העולם. לא נשאר מהם זכר. לא נשאר מהם זכר. זאת אומרת, כל הצאצאים שהם, כולם נפטרו בדרך לא דרך, שתיהם נעקרו מן העולם. ללמד אותך, אומרת הגמרא, כמה שהדבר הזה חמור. כמה שהדבר הזה חמור לקבוע סעודה, שאדם מגיע אחר כך לליל שבת, לסעודה, מגיע כבר בלי תאבון. יש מצווה לאדם לאכול סעודות שבת. אז לכן צריך מאוד להיזהר בזה שאדם מגיע לשבת, יגיע כשהוא עם בטן ריקה, כשיש לו חשק, יש לו תיאבון לאכול. ולכן גם כן, אפילו סעודה של מצווה. אם זה לא סעודה של מצווה הכרחית, אז כדאי שאדם לא יעשה אותה בערב שבת. כמו למשל, אדם רוצה לעשות סיום מסכת. סיום מסכת אפשר לעשות סעודת מצווה. לא רק שאפשר, צריך לעשות סעודת מצווה. אבל אל תעשה את זה ביום שישי. תמצא יום אחר. כתוב הפוסקים שסעודת מצווה של סיום מסכת לא חייבים לעשות בדיוק באותו רגע שאתה מסיים, תעשה את הסיום. אפשר להשאיר קטע בגמרא מסוים שעדיין לא לומדים אותו, ובבוא העת להשלים אותו ולעשות אז את הסיום. אז גם אותו אדם בדיוק יום שישי מוצא לעצמו זמן לעשות את הסיום מסכת, ועושה מזה סעודה כמובן, כן, עושה מזה סעודה, אז זה דבר שראוי להימנע מזה. דבר שהוא הכרחי בו ביום, כמו ברית מילה, יסודה, אז זה ודאי מותר. ודאי מותר, אבל גם בזה כדאי להשתדל להקדים. להשתדל להקדים שיהיה לפחות לפני חצות היום, למרות שזה סעודת מצווה וזה מצווה בו ביום. אם זה ברית מילה דחויה, לנו המנהג שלנו הספרדים, שאנחנו לא עושים ביום חמישי וביום שישי, ברית מילה דחויה. ביום חמישי ושישי לא עושים דחויה. אשכנזים נוהגים לעשות דחוי. אנחנו הספרדים נוהגים שאם זה דחוי, לא עושים בחמישי ושישי. למה? כיוון שחמישי ושישי זה סמוך לשבת. והגמרא אומרת שהתינוק ביום השלישי, אחרי הברית מילה שלו, זאת אומרת, בשלושה ימים הראשונים, לא דווקא ביום השלישי, השלושה ימים הראשונים זה ימים של כאב. אז חלילה ייתכן והוא יגיע למצב של פיקוח נפש. ואם יגיע למצב של פיקוח נפש, אנחנו נגרום בידיים חילול שבת. אם זה הזמן שלו, הזמן שלו, אין לי ברירה, אני ימול אותו ביום חמישי, ימול אותו ביום שישי. אבל אם זה לא הזמן שלו, אתה עלול להביא את עצמך אחר כך שתצטרך לטפל בו ביום שבת, בפיקוח נפש בשלושה ימים, שתעשה ביום רביעי. אז השלושה ימים יסתיימו עד לפני שבת, זה בסדר. אבל אל תדחה את זה לרגע האחרון. אז לכן, ברית מילה, כמו שאמרנו, שזה מצווה בו ביום, שזה ברית מילה בזמנה, אז ודאי שאפשר לעשות בערב שבת, אותו דבר סעודה של פדיון הבן, סעודה של בר מצווה, כל הדברים שזה בדיוק יוצא באותו יום, אפשר לעשות סעודה. אבל כדאי שזה יהיה מוקדם יותר. סיום מסכת שזה לא הכרחי בו ביום, או כל סעודה אחרת, כדאי שאדם יימנע בכלל מלעשות את זה ביום שישי. אלא אם כן, אדם עושה סיום מסכת בינו לבין עצמו. אדם מסיים מסכת, שותה איזה משהו, כמו הרב קניאבסקי שיהיה בריא, שמסיים לך מסכתות על גבי מסכתות, אחד אחרי השני, אז אצלו הוא לא עושה סעודה טקס כל סיום מסכת, הוא לוקח בקבוק יין, מוזג לעצמו איזה כוסית, וברך בורא פרי הגפן, יין ישמח לבב אנוש, יין זה דבר שמשמח, שותה, וממשיך הלאה בשגרה היומית שלו, לא מתעכב הרבה עם סיומי מסכתות. הוא משתדל בדרך כלל שיהיה לו 10 במניין, ו10 בשעת הסיום. 10, מכבד כל אחד טיפה לשתות יין, אולי איזה חתיכת עוגה, ומתקדמים הלאה. לא דבר שהוא יכול לעשות תקסים של סיום מסכות בחולים. אז הוא ודאי שמותר לעשות סיום מסכת, אחד כמור שלומד ועושה סיום מסכת משהו בצמצום, אז ודאי שאין בזה בעיה, כיוון שזה לא סעודה, הוא לא קובע מזה סעודה. כן. כמו שאמרנו, גם כן סעודת בר מצווה, אם זה בדיוק יוצא אותו יום של הבר מצווה, יוצא יום שישי, בדרך כלל היום עושים סעודת בר מצווה, עושים בלילה, לא עושים ביום, אבל מי שרוצה יכול לעשות סעודת בר מצווה גם ביום, אבל שישתדל שזה יהיה לפני חצות יום. בערב שבת צריך להיזהר לא ללכת מהבית שלו. זאת אומרת, אדם אסור לצאת מהבית אם הוא יודע שהוא לא יספיק להגיע למקום יישוב לפני כניסת שבת. זאת אומרת, אדם שיוצא מהעיר, נוסע נסיעה ארוכה, אז אם הוא יוצא מהבוקר, הוא יודע שהוא יספיק להגיע לאיפה שהוא צריך להגיע. אדם יוצא מפה, נוסע עכשיו לצפון, לדרום. יודע שלוקח לו כמה שעות של נסיעה. כן, נוסע רוצה לעשות שבת במירון. אז לוקח לו זמן של נסיעה. אם הוא יצא כמה שעות סמוך לשבת, זה בעיה. הוא מכניס את עצמו לחשש חילול שבת. שמא גם לא יהיה לו איפה לעשות שבת. יתקע פתאום באמצע הדרך, יהיה פקוק.
כל דבר אחר שיהיה לזה תקלה ברכב. לכן אדם צריך להתארגן מראש, להתארגן מראש לצאת מוקדם כדי שיהיה מאורגן. למעשה הגמרא אומרת שעיקר הבעיה, עיקר הבעיה ביציאה זה בגלל שאדם שיוצא מהבית ואחר כך אמור להגיע לאיזשהו מקום, אז הוא צריך, כשהוא מגיע לאותו מקום, הוא יצטרך להתחיל להכין לו את האוכל, לבשל לעצמו. זה גם לוקח פרק זמן. אז לכן הגמרא אומרת שאדם צריך לצאת ממש מוקדם. אבל היום בזמננו, שאדם נוסע לאיזשהו מקום, אז הוא נוסע מה שנקרא מוכן. אדם שנוסע עכשיו למירון, הוא לא נוסע עכשיו בשביל להתחיל לבשל שם. או שהוא לוקח איתו איזה ציוד, או שהוא, יש לו שם כבר מישהו מארח אותו, מגיע לאיזשהו מקום, הוא לא מגיע על מנת, אז לכן זה אפשר לצאת טיפה יותר, יותר מאוחר. אותו דבר גם לגבי עשיית מלאכה. כתוב שצריך להימנע מעשיית מלאכה מתשע שעות במחצה ולמעלה. זאת אומרת, יש מקפידים למעשה מחצות יום. מחצות יום כבר לא לעשות מלאכה. מלאכה זה הכוונה מלאכה שדורשת השקעה. אדם שמוכר באיזה חנות, זה לא נקרא מלאכה. גם הוא צריך להשתדל לסיים מוקדם, לא לחכות לרגע האחרון. הגמרא אומרת שמי שעושה מלאכה, מלאכה, הכוונה, מלאכה של עבודה, עבודה קשה, הוא למשל, המקצוע שלו זה, הוא תופר, חיית, ויש לו עבודה קשה עכשיו, לא סתם איזה תיקון של בגד, משהו קטן, זה מותר גם בשעה מאוחרת יותר, אבל יש לו ממש עבודה, והוא עושה זה ממש עד הרגע האחרון, כתוב הגמרא אומרת, אינו רואה סימן ברכה מאותה המלאכה. כמה שהוא ישקיע, הוא חושב להרוויח אולי מזה, לא רואה בסימן ברכה. אבל דבר קל, תיקון או משהו כזה, זה אפשר גם לעשות סמוך לשבת. יש עוד הלכה אחת נראה, יש מצווה בערב שבת, שאדם יבדוק בכיסים. יבדוק עם השמש בכיסים שלו, של החולצה, של המכנסיים, לראות אולי יש לו שם, שכח שם איזה משהו, למרות שזה בגדי שבת. אבל לפעמים אדם במוצאי שבת, הכניס לכיס איזשהו עט, הכניס לכיס איזשהו מטבע, ואז אחר כך זה נשאר לו בכיס, והוא שוכח את זה שם, אז חלילה עלול להיקשל בטלטול מוקצה. טלטול מוקצה, למרות שהוא לא נוגע בזה, אבל הוא לוקח את זה מקום למקום, בפרט אם אין עירוב, הוא הולך ברשות הרבים, אז לכן צריך להימנע למשמש את הבגדים שלו בערב שבת, סמוך לחשיכה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנן הקשה אומר, יצא הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, וכך לבעיניים תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.